דף קד עמוד א יבומס במשנה. אומרת המשנה חול צוב ורוקקו. יש שלושה דברים שעושים את החליצה. אחד זה חליצה, השני זה הרקיקה, והשלישי זה הקריאה. המשנה הזאת עוסקת מה הדין שאחד עשה את אחד מהדברים ולא עשה את שלושתם, או שתיים מהדברים ולא עשה את שלושתם. אומרת המשנה חול צוב ורוקקו, חליצה היא עשתה, רקיקה היא עשתה, אבל לא יקורו, היא לא קרא את הפסוקים שצריך לקרוא, ככה יעשה לאיש. חליצו סוג שירו, למה? כיוון שהחליצה והרקיקה זה המעשה, הקריאה זה לא מעשה. קורו ורוקקו, אבל לא יכול לצו חליצה סוג פסולו, בלי חליצה לא מתחיל שום דבר. חולצו וקורו אבל לא ירוקקו, זה מחלוקת. רב לזר אומר, מה היה? היא חלצה, חלצה, קרה ו... חלצה וקרה, היא עשתה חליצה והיא קרה, אבל לא רוקקה. רב לזר אומר, חליצה סוג פסולו, אבל כי הוא אומר חליצה סוג שירו, זה מחלוקת. מה הדין? כי מה? חסר את היריקה. אומר לרב לזר, אליעזר, כוחו יוצא קודם שום, מה יצא מעכב? ואם כן, היריקה הוא מה יצא? אומר לרב עקיבא משום ראה, הלא, אומר לרב עקיבא משום ראה, כוחו יעשה לאיש, כל דבר שהוא מה יעשה באיש, באיש, כוחו יעשה לאיש, כל דבר שיעשה באיש. אנחנו נראה תוספות, יש היום תגלית מעניינת, תוספות, ועוד דף אומר, מה, איפה הוא דיבר עם רבי עקיבא? רב עקיבא היה בבית האסורים, מאוד מעניין, תוספות, בדף קוף, עמוד ב', אומר בירושלמי, רבי יוחנן הסנדלר עובד קמי חומשין דרבי עקיבא. רבי יוחנן הסנדלר עבר ליד בית האסורים איפה שרב עקיבא היה חמוש. הוא היה סנדלר, אז הוא היה לו מה? סדקית. הוא אמר חיז ואומר, הוא צעק ואמר ליד הבית המעצר של רבי עקיבא, הוא אמר חיז ואומר, מן בוי מחתין ומן בוי צינורים. מי צריך מחתים או צינורים? זה גם כן סוג של מחתים. ודחף שם השחיל בין המילים חולצו בינו לבינו. מה? מה הדין אם הוא חלץ בינו לבינה שאין שם הידין? אז הוא ענה לו עדיק לרשם מן כבוסי. אומר לי רב עקיבא צועק לו מבית האסורים, איסליך קושין, יש לך קושין? קושין זה גם סוג של משהו בסדקית. איסליך כשר? אז הוא דחף את ההלכה ביניהם, איסליך קושין, איסליך כשר. ככה הוא שיח בין, זה כמו, איך זה נקרא, נו, כמו קוד סתרים, קודים סודיים. הוא דחף את זה מעניין, אז זה לא הכלא של היום. הכלא של היום זה קצת רחוק לצעוק כל כך הרבה. אומרת הגמרא, זוג נגמורת קודם שובה את זה באיש, החרש שנחלץ, אומרת המשנה אחרת שנחלץ, החליצה שנעשתה בחרש, והחרשת שחולצו, והחולצת לכל חליצה סופסולו. תנו שחולצו תחליץ משתגלי, ואם לא חולצו חליצו ספסולו. חולצו בשניים, אם מחלצה יבמה בשניים, בשני דיינים בלבד או בשלושו, ונמצא אותו מהם קורוי. אם מחלצה בשתיים או בשלושה ונמצא אותו קורוי או פוסול, אז מי חליצו ספסולו? שאם לא אביך ומסן לא מכשירים, ומה יצא מאחות שחולת בינו ובינו ביססורים, ובמה יצא לפני רבקים ואיכשיר. וזה הסיפור שקראנו כאן בירושלמי, איפה רב עקיבא פגש את רבי יוחנן הסנדלר. שמעת את הסיפור רב יעקב, זה לחדשות, שמעת את הסיפור איך רבי יוחנן בן הסנדלר תיאם, דיבר עם רבי עקיבא. אומרת הגמורת, אומר רובה זוג רובה, אומר רובה אשתד עמוס קריא אלוהים מעקבה. עכשיו שאתה אומר שהקריאה של מה? של הפרשה, הקריאה של החלוץ הנעל לא מעקבה? לפיכוך, אילם ואילמת שחולצו חליצה סמשרו. אם היה אילם ואילמת אחותו, משפחה של אילמין, והיא עשתה לו חליצה, היא החליצה כשרה. למה? בגלל שלא צריך דיבור. אומרת הגמרא, הרי למה נותנה אחרת שחולצו סמשרו? מה הייתה אם אליו משום דלב נקרא אלינו? אז אתה רואה שזה לא ככה. אומרת הגמרא, לא, משום דלב נקרא אלינו. מי שלא מקשיב לשני, מי שלא מקשיב לשני, אילם ואילמת, אם מישהו לא מדבר עם השני, יש אנשים כאלה, אפתים, אפתים קוראים לזה, כן? הם חיים את עצמם, הוא לא מדבר עם אף אחד, הוא לא שומע מאף אחד, הוא חי את עצמו, זה לא דרך.
זה לא דרך, אומרים ככה אגדה מספרת שהיה בתקופתו של היה אחד בתקופת, כך אומרים שבתקופת החתם סופר היה אחד שלא למד עם חמוס, למד לבד כל היום וכתב הרבה ספרים. כשהוא מת אז הוא כתב בצבא שיזרקו אותו לקבר ביחד עם כל הספרים שלו, עד כדי כך הוא היה מופנם, ככה קוראים לזה, מופנם. אז החתם סופר אמר לפתוח, הוראת שעה, החתם סופר אמר לפתוח, היה כתוב שם הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים. הוא שאל למה הם עולים ויורדים, למה הם לא עופים עם הכנפיים. ומכאן שמלאכים קטנים אין להם כנפיים, מלאכים קטנים אין להם כנפיים. אמר החסון סופר, עכשיו תקראו את זה, ראיתם מה קורה לבן אדם שחי את עצמו. זהו, זה מה שקורה לאדם שחי רק את עצמו. על כל פנים אומר אל שאל, אז ראינו פה, כן? שני דברים מהחוץ, אחד לשמוע מה השני מדבר, שתיים להסביר את עצמך מה אתה רוצה. אומרת הגמרא, יוח אילם ואילם את נמי, אמר רומא אילם ואילם את נדר דינו, הוא פה מה יודע כואב לו, אילם ואילם את אלם, אנשים נורמליים, הם פשוט לא יכולים לדבר, כואב להם הפה. אומרת הגמרא, ואמרי דבר רבי ינאי לבישעין ואומר ואומר, הרי רבי ינאי אמר שזה לא תופס באימור, למה? כי זה לא ואומר ולא ואומר, אלא ברוב הסעיפי התמר, מה כתוב כרש שנחלץ והחרש שחולצו, חרש שחלצו לו והחרש שחולצו והחולצו מן הקוטן, חליצו סופסול, על זה אמר רוב אשת דה מזכיר מהכבטה. אז לפי חוך, אם למילם שחולה חליצו סופסולו, הוא מסין סינקר רב זירה, שמה דומה רב זירה, כל הרוי לבילה, המשנה הולכת כמו רב זירה, דומה כל הרוי לבילה, אי בילה מהכבט בו, לכל שאינו רואה לבילו, בילו מהכבס. בילו מהכבס, הכוונה היא ככה, היה כלי בבית המקדש, ששם שמים את הקמח, את הסולת, ואת הכלי הזה מערבבים עם שמן. אם מילית את הכלי עד למעלה, איך תערבב? אתה לא יכול לערבב. מי אמר שערבוב מהרכב? אז הוא צובר, רב צעיר סובר, שכל הרואה לבילה, אם אפשר לערבב, גם אם אתה לא מערבב, זה לא נורא. יש אנשים, הרב פרק, יש אנשים, הוא קם בצום וזה כואב לו הראש נורא, הוא לא שתה קפה, הוא לא יכול להתחיל את היום בלי קפה, אבל שבועיים שאתה עברת את היום בוקר בלי קפה, התשובה היא תלוי, כשהוא יכול לשתות הוא לא צריך את הקפה, אבל כשהוא לא יכול לשתות, אופה, זה נקרא כל הרוי לבילה, אם זה ראוי לערבוב, כלומר כלי מספיק גדול ואפשר לערבב, לא צריך לערבב. אבל ושאין רואי לבילה, כלי שלא רואי לבילה, שאי אפשר להרבב, אז בילה מעכבת בו. אז אותו דבר פה, שהיבה והיבמה יכולים לקרוא ולא קרו, סתם הם לא קרו, זה בסדר. אבל אם הוא אילם, הוא לא יכול לקרוא, אז בילה מעכבת בו. מה הרעיון בזה? אם אתה לא צריך בילה, אז מה אתה פה? כי אם זה, בלמייס זה בסדר, יש פה משהו מעשי שמעכב. אבל תכף, גם כשהוא יכול לעשות, אתה לא אומר לו שהוא חייב לעשות. הוא אומר פה, כן? שכשאתה מביא סולת שאתה לא יכול להרבב את זה בכלי, זה כאילו הבאת חמת בוטנים. זה משהו אחר לגמרי. אם אתה הבאת משהו שלא שייך לך, זה לא בפרשי. אם זה בפרשי, רק מה הבעיה להרבב? נו, בתיאוריה אתה יכול להרבב, אז זה בסדר. לא חייב להיות מורבב. עצם זה שאתה יכול להרבב זה כבר טוב. אבל כשזה לא ראוי בכלל לבילה, אז אם צריך לשתות, זה לא מתחיל בכלל. אז זה כמו חמת בוטנים, עדיין חסר משהו, נכון? חסר לנו משהו, חפשים משהו יותר חזק. אולי תוספות יביא לנו משהו? תייסיס אומר, ויש לו אומר, דקבלה היה לנו, היה לו, ואפילו לבוא לו כלל דלק יקובה. תייסיס אומר שזה היה קבלה, קבלה הכוונה היא הלכה למשה מסיני. הוא איש היום מאוד מודרני ללמוד קבלה. מבינים, לא מבינים, העיקר שאפשר לחגוג, להמשיך לחלל שבת ולבוא על העריות, אבל קבלה מעשית לומדים, זה מאוד מודרני. אז מה תוספות אומר שיש לנו קבלה?
מהי הקבלה? הקבלה היא שמה? שדקבול לא יולד, אפילו לא יבול על כלל, דלי קיקורי. אבל אם זה לא מתחיל בכלל, אפילו אם תרצה לא יכול להרבב, אז בילה מהכבס דו. אז זהו הכלל, אותו דבר פה. אם לא קראו סתם, זה לא נורא. אבל אם קראו, אם היו יכולים לקרוא, זה משהו אחר גם. אומרת הגמור, בואו חתו הרינוי. והגרינו, מלך עולם שהכוי נגיעו בדבורוי. מה? כן, מה אמרה, כן. אומרת הגמרא, שולחו לי לאבוי לשמואל. שולחו לי לאבוי לשמואל, מה שלחו לו? יבוא משה רוקיקו, יבמה שעשתה יריקה בבזי, לאח אחד, תכלת. אמא, היא צריכה לעשות לו חליצה, והיא לא יכולה לעבור למישהו אחר. הרוק של הדבק מדביק אותה אל אותו אחד שהיא ירקה בפניו. למה? ואת הגמרא, בכלל יפסו לו מהאחים. מה אני? על ידי הרקיקה היא נפסלת לאחים. מה אני? הנה מרב עקיבא. אם תאמר שזה רב עקיבא, שמה? שרקיקה לא מעכבת. אשדה ומה במוקם מצדיק אלא נאמר, מלידה והאימורים. ומה במקום של מצווה? הרקיקה היא מצווה, שאפשר לומר שזה כמו אימורים, שהכתרת אימור בחיליסטאי לא מעכבים. אין אימורים, אין. אבל אם ישראל מעכבי, אמר, וקיבל לא מעכבי, מאחי נפסלה. איך ייתכן לומר שמה שהבקי וסובר שהרקיקה שלא משעת החליצה של המצווה מועילה לפסול את היבמה? הרי אתה אומר שאפילו במקרה רגיל אפשר לוותר על הרקיקה. אז איך יכול להיות שפה, שאם היה רקיקה, היא תיפסל על האחים? ואין לו לרב לוזו. אומרת הגמור, הרי לא שני דבורים המתירים לנו, ושני דבורים המתירים אין מעלים, זה ולא איזה. אומרת הגמור, אלו כרבי, זה הולך כפי רבי שסובר שמה ששני דברים שמתירים הם מעלים זה ולא זה. לתניה, מה המקרה? כבשי הצעת, יש דברים, שני דברים שמתירים, צריך שני דברים להתיר, אז אפילו אם יש אחד מהם הוא גם כן מתיר. גם פה, יש לנו פה חליצה ויש לנו שני דברים המתירים. מה הם שני דברים המתירים? הקריאה והיריקה. לתניה, אומרת הגמרא למדנו בברייתא, אחד יכול לצאת והשני מה, מה, מה? אני שואל אם אפשר לראות שליחות לחליצה. מה ש? לא, לחלק בין האחים לא, זה אותו אח. אותו אח. אומרת הגמרא. לא, מישהו, לא חשוב מישהו אחר. לא, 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 צריך להיות. יש בזה דברים... יש בזה ארבע דברים עמוקים, עמוק מעל עמוק, בסודות הקבלה, מה הרעיון שהאישה יורקת בפניו. אז יש בזה ככה, שכיוון... האמת היא שצריך להיות קניין בינו לבינה. הקניין לבינו, הרעיון של הנעל, היא בעצם כאילו אומרת לו, היא חולצת לו את הנעל, היא אומרת לו, יש בינינו קשר. מהו הקשר שבינינו? מהו קשר של אישה ובעל? פעם, המרוקאים הזקנים, הוא בא הביתה, הוא חולץ את הנעליים, אשתו מביאה לו מים לשטוף את הרגליים. כך היה מקובל. אישה משרתת את בעלה, אז ממילא היא חולצת לו את הנעליים. אז היא מתחילה, היא אומרת לו, אני אשתך, היא חולצת לו את הנעליים. אבל הוא לא רוצה את הקניין הזה, כלומר הוא לא רוצה לקנות אותה. אז ממילא היא אומרת לו, גיי גזונטרית, אתה לא רוצה, אז אני לא צריכה אותך. אז היא נותנת לו יריקה בפנים ואומרת לו, סע לשלום, זה סוג של גט, זה החליצה. אז זה תהליך מסוים. בתהליך, מוישה, לא שמת לב מה הסברנו, שבקבלה כתוב ככה. זה בקבלה. שהחליצה, החליצה הוא השלב הראשון של סוג הקניין, והיריקה זה הניתוק. אז אם עשית חצי דבר, היריקה הוא בקבלה, מה? היריקה הוא בקבלה. הוא מקבל את היריקה בפנים. כן, זה הקבלה, שהוא מקבל את זה בפנים. יש דברים גבוהים מאוד בקבול על ידי שהנשמה של הנפטר עדיין היא קשורה, היא קשורה לאשתו כל עוד שאין ילדים, כאילו לא נשלמה המלאכה, ולכן ברגע שהאח שלו ביבם אז נגמרת המלאכה. למדנו אתמול לגבי אחד שאין לו רגל, כאן הזכירו את זה, כן, הרב לרר הזכיר את זה, היה סיפור בירושלים, אחד היה חסר לו את הרגל הימני, בכלל לא היה לו, מה עושים? מוצאי שבת, סיפר לנו הרב לרר. אז שלחו למי? לאחד מגדולי הפוסקים. לאחד מגדולי הפוסקים. והוא אמר, כן, בשנים האחרונות, כלומר במאה האחרון, במאה האחרונה, הוא אמר שיעשו איבום. איבום וגט. איבום וגט, איבום.
לא לגלות לאף אחד, לא לגלות. לא, לא, אמר, עיבור וגט. לא לגלות לאף אחד, עיבור וגט. לא, כך הוא אמר. עיבור וגט. נכון, מעניין. לא גילינו. אומרת הגמרא, אין לו כרב דתניא. למדנו כמו רב דתניא, כבשי עצרת. לא, לא יכול חליץ, זה עיבור חיה. חיה ועיבור, אין חליץ. עיבור חיה. זה קשור, אבל כל הכל זה לא קשור לאופי. אתה עושה אימא שזה לגרד. אז אסור לך להתחתן. או, בשביל זה יש את הכוונה. זה משחרר. ואת הגמרא. אלו קרבי לתניא. אלו קרבי. מה, מה? כן. היא חולצת. כן. היא חולצת. היא חולצת את שליח לריקה. היא חולצת שליח. בואי שתעשה קודם שליח מישהו שיוכל במקומך שבוע, בסדר? תעשה מישהו שיוכל במקומך שבוע. אחרי זה נדבר על השליח שלך. אבל אפשר לעשות שליח לקידושין. מה, מה? אפשר לעשות שליח, יש פה קידושין. כן, אבל פה זה מיצה שבגוף. נכון, פה לא שייך שליח, נכון. בואי איך לטויבס. בואי איך לטויבס, אומרת הגמרא. אלא כרבי לתניא, רבותיי, אלא הרב קורץ, פה אנחנו נצרים, אלא כרבי, אלא אומרת כבר, אלא כרבי לתניא, כבשי עצרת, אלא כרבי לתניא, כבשי עצרת, אם מקדשים הלחם אלא בשחיטה, כבשי עצרת, בחג השבועות מביאים שבעה כבשים, אם מקדשים הלחם, צריכים להביא עם זה לחם, אלא בשחיטה, כיצד? שוחטון לשמון לשם מציבוף, זו הקדומה לשמון וקודש הלחם. שוחט שלא יהיה לשמון וזו הקדומה לשמון לא יקדיש הלחם. שוחטון לשמון וזו הקדומה שלא יהיה לשמון, קודש ואין הקודש. דברי, אבל איזה ממשים, דברי רבי. אבל זה ממשים לנו לעולם אינו קדוש עד שאיש חוי תשמון ואיזה קדומה לשמון. יש לנו שני דברים שמקדשים את מה? את הכבשים. את הכבשים. אחד זה מה? השחיטה. והשני זריקה, אנחנו רואים שהמחלוקת מעניין אם הוא עשה את אחד הפעולות לשם קורבן ואת השנייה הוא לא עשה לשם קורבן. אומרת הגמרא, אומר רב עקיבא, אז צריך להיות בזה שני דברים, כן? שני הדברים, כבשי עצרת הם מקדשים אלו בשחיטה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מהפסוק כתוב שמה ותאי לי עשה זהו שלנו על סל המצות. מה זה נקרא על סל המצות? עם סל המצות, על סל המצות. אז שתי הלחם שמביאים מתקדשים בחג בשחית הסקבוסי. אומרת הגמרא, איך כתוב לגבי מצורע? איך כתוב בזה? ונתן ונתן את הדם על על תנוך אוזן. רגע רגע רגע, יש פעם אחת כתוב, מה הוא מביא עוד המצורה? הוא מביא קורבן, על מה עוד הוא מביא? ציפור. לא מביא שום מלכה, אה? והשליף את תוך תוכה. זה המצורה מה מביא? מצורה מביא מלכה? יש אחר כך, יום אחר כך. הוא מביא? אולי יום אחר כך. אז יש שם שתי פסוקים. פסוק אחד כתוב שהוא מביא את המזים עליו על המלכה. וכתוב פסוק אחר שהוא יביא את ממלכת אני, כתוב שהוא יביא את המלכה. אז העמק דובו הנציב אומר מדהים, אומר השיר מה הבעיה, ושם פותח את הענק מביא את המלכה, אין לו שום בעיה. אני עד החשתורר, אז הוא עושה את זה בשלבים. אז שלב ראשון הוא עושה את, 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 את הקורבן שלו, ומתי יעשה את המלכה? יעשה יותר מוכן, לכן לא כתוב על המלכה, כי זה לא בא ביחד, לא מביא את שניהם ביחד. ויש שאלה כעדין תואר מאוד מעניין, יודיך שני אחים ירשו ביחד דירה, ירשו ביחד דירה, ואח אחד היה גר בדירה שם, האח שלו, האח השני, לא, האח שגר הביא כל כמה שבועות, הביא לו עוד 50 שקל, 100 שקל, 200 שקל, במשך 20 שנה הוא מילא אותו במטבעות. עכשיו בסך הכל נגיד שהגיע להם 300,000 שקל בערך. עכשיו אומר האח השני, אומר, אדוני, ככה לא קונים דירה. דירה לא קונים ב-50 שקל, 100 שקל. זה לא, ככה לא קונים. אנחנו שותפים עדיין. הבאת כסף, זה בשביל הסחירות. הוא אומר, מה פתאום? על הסחירות אני חייב לך. את הדירה קניתי.
אל תצחק, זה אינטרס, שם הפנים רציניות, שם לא צוחקים. אתה צוחק כי זה לא שייך לא אליי ולא אליך. אבל שם הם רבים. אתה שומע את הסיפור, הרב יקוב. הוא הביא לו את זה, אתה מכיר את הסיפור שיש, הוא אמר שהוא כבר לא מאמין שהילדים הרגו את ישו, אבל הם הוציאו לו את הנשמה בטוח. אתה מכיר את זה? מכיר או לא? זהו. אז הוא הוציא לו את הנשמה. הוא סיכם איתו בהתחלה על מחירה? הם לא סיכמו שום דבר. שום דבר, אז הוא לא מביא לו כסף, סתם תרומה. או, זה הביטוח. הוא טוען. הרי הם היו שותפים. הרב אלון, הרי הם היו שותפים בדירה, נכון? הוא לא אמר לו. אבל הוא לא אמר לו שום. זה לא יקרה, לא יקרה. בדיוק. אם היה ברור, לא היינו מדברים על זה. לא, גם זה ברור שלא. למה לא? כי בגלל שלא היה לו צד התחלה, הוא לא אמר לו בהתחלה, זה עבור קנייה. ממילא, על מה אתם מביא כסף? אנחנו שנינו ביחד, ואיך איתיתם? תגיד. אבל כשקיבלת כסף לא שאלת לך. למה קיבלת? אז מה הוא חשב? שזה סחירות. אז אני צודק, כי אני חושב שזה סחירות. זה בדיוק הוויכוח. הוא צודק. כי אתה לא יכול לבוא. הסוף היה המתנה, הנתינה האחרונה, השלמה של העניין, הזוכר, זאת אומרת, אף אחד שגר בדירה אמר לאחים, יש לך 100,000 שקל בגמח פלוני. והוא לא לקח את הכסף מהגמח. הוא לא לקח את הכסף מהגמח. כהן אף אחד שגר, וגמרתי את החשבון. הוא אומר לו, לא, בכוונה לא לקחתי, כי לא רציתי לקחת את החשבון. הדירה עכשיו, מונים שם מגדל. הוויכוח הוא על כסף גדול. לא סתם. זה שאלה קשה מאוד. שאלה קשה מאוד. זוג דיגי מורה, מה אתה צוחק? אנשים רבים, אתה צוחק, השם ירחם, פרשת קורח. הבעיה שלא חותכים דברים על ההנפלה, בדיוק. בדיוק. הבעיה שלא מסכמים ברור. אם מסכמים ברור, הכל טוב. הם לא רוצים להריב בהתחלה. כן. מישהו אמר שלפעמים ריב אחד קטן חוסך הרבה ריבים בסוף. מורי ורבי הרב שטיינמן, בשני תאריכים בשנה הוא היה מאוד מאוד נזהר ממחלוקת. בתשעת הימים, הוא מדלי ואוכל בשלושת השבועות, ובפרשס קוירה, שום דבר, לא היה מוכן לשמוע משום ראש ישיבה, שום ויכוח, בפרשס קוירה לא היו מדברים על שום דבר שקשור למדימה. כלומר, זה זמן מסוגל לפתח מחלוקת. שום מילה, כלום. אח שדור, עובר את הגברה. כן, בתשעת הימים אוכלים בורקסים חלביים, בפרשת קורח רבים במקה. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, ומי אמר בקיבר קיקל לפוסטו? אומרת הגמרא, ומי אמר, אומרת הגמרא, ומי אמר בקיבר לפוסטו? ואותניה, אומרת הגמרא, ומי אמר קיקל לפוסטו? ואותניה, למדנו חולצו, הרי למדנו במשנה, רבותיי, חולצו ולא ירוק לקור ולא יקורו חליצותו, כשירוק יקורו ולא יחולצו ולא יקורו חליצותו פסולו. קורו ולא ירוק יקורו ולא יחולצו, אין כאן בעץ מי חושמני. הנה אם הרב לזר יחולצו ולא ירוק יקורו ולא יקורו חליצותו, כשירו בו אמר הרב לזר, קורו יוצא דבר שהוא מייסים מעקב, והיריקה זה מעשה. אומרת הגמרא, אלא פשיטי רבקי ובתקוני, ירוק יקורו ולא יחולצו ולא יקורו חליצותו פסולו. למה? הנה אם אלה, למי מותר? לעם פשיטי. מיה וחליצו זה דישת אל העם, ומה פתאום שיהיה מותרת? מה היה פה? אם אימה רוקקו, היא רקקה, לא חלצה ולא קרה. אם אין חליצה, מה היה מפתאום שתותר לעלמה? אין עליו לאחים, שמע מינו. אין עליו לאחים, שמה, היא נסרת לאחים, עליו לאחים, שמע מינו. שאנחנו סוברים שהיריקה עושה משהו. היריקה עושה משהו. כולם, עקיבי, מה ישנו רקיקי, ומה ישנו? ומה ישנו קריאה? קריאה די סמם מתחיל לבין בסוף, למחלפי. אומרת הגמרא, קריאה, שמה, בין מתחיל לבסוף, קוראים את הפסוקים גם בהתחלה, לפני החליצה וגם אחרי זה. אז מפעילה, כן? אז לא ימיך לפעילה. אבל רקיקה זה מתחיל ללעצה ולבסוף איסה. הרקיקה שהיא נעשית רק בסוף, מיך לפעילה. זה יתחלב במה בחליצה גמורה, שאלה שרואים שהיא ירקה יגידו, או, היה חליצה, ועשו למי שאתה חלוצה לאחים. ולכן אמרנו שאחרי חליצה, היא לא, היא אסורה לאחים. למה? כי אחרת יגידו שגם אחרי חליצה מותרת לאחים. והוא יזכר סיפור, הייתי בן 18 וראיתי במו עיניי שהיה בבית הדין פלוני, היה חליצה, הוא לא יגיד שהוא ראה רק את היריקה, הוא למעשה ראה רק יריקה, ולא היה חליצה. אז שם בטח שמתירו לה להתחתן עם האחים. אומרים לכם, תקנו חכמים שלו, שבמקרה כזה היא לא חולצת, במקרה שהיה יריקה, היא לא חולצת לאחים. למה? שמה יאמרו שאפשר גם לשאת את האח אחרי החליצה.
אומר, אבל קריאה, אין קריאה, בקריאה זה גם לפני, גם בסוף, אז זה לא מתחלק. וכדאם הולכו שאולכו לי, יבמה שרוקקה, תכלית. וכדאם הולכו שאולכו לי, יבמה, הוא צריך גם בקריאה, אבל זה שתי קריאות, לא? מה הוא קורא? אבל זה לא אותם פסוקים. הוא לא יודע מה קוראים, כנראה שהוא לא יודע. בהתחלה היא אומרת, מעין יבמי להקים לאחי שם בישראל, נכון? לא אבא ימי. בסוף היא אומרת, ככה יעשה לאיש. צצבי דינם, זה שני קריאות. זה שני קריאות. ממש שני דברים אחרים. סרוליק, מה עושה? ודאי לא קרה לך כזה דבר. סרוליק, אחד מברך ברכת המזון, ופתאום הוא אוכל בסחזנו אלינו ושהוא כל יצא ברכה. באמצע ברכת המזון. הוא קם לעשות מוילים, אז משהו היה נראה לו משנה. שם הוא נעצר. שם הוא נעצר, באמצע מוילים. ברכת המזון. הוא התחיל ברכת המזון ואוכל במוילים. שאי למה, יש גם הפוך. הוא באמצע 18, פתאום הוא אוכל בעל הכהן. שיגיד לצלם, אנחנו נצלם. מה? הוא פטור מהכל. הוא פטור מהכל, מה באמת? מה באמת? נתחיל בהתחלה. למה נתחיל בהתחלה? לכאורה, מה שהוא זוכר שאמר, ימשיך מאיפה שהוא זוכר בטוח שהוא אמר. מאיפה שהוא זוכר בטוח שהוא אמר. אומרת הגמרא. מי כדאמר? אבל אתה רוצה לשמוע כן סיפור מעניין, סרוליק? אחד בא לבד. אחד בא לבד, אחד לא זוכר שם ירחם, אי אפשר להבין איזה קורה. הוא לא זוכר אם הוא ברך ברכת המזון או לא. הוא מצליח להיזכר. אז הבת שלו אומרת, בטעתי, אז תוכרו גיטין דה קפיניץ', אתה לבשת את הכובע. כלומר, כשהוא מברך, הוא לובש את הכובע. הסימן שהוא כן ברך. אבל הוא אומר, אשתו אומרת, לא אומר, אתה לוקח את הכובע, ואז אתה מרים פלאפון, אתה הולך מפה לשם, ולא מברך. האם זה שהוא לבש את הכובע זה ראיה שהוא ברך ברכת המזון? זה לא ראיה. מדורייסט. מה? מדורייסט. זה סבור זה. מצא את עצמו בכנסת ומתפילים ביד, ולא זכה אם זה לפני התפילה. אוי ביי. אז מה התשובה לשאלה הזאת? מצאנו משהו דומה. בתז יש לגבי אישה אחת, אידן אחת, אישה לא זוכרת אם היא מלכה אותו את האופות או לא. זה כמו הוא לפני התפילה אחרת. היא לא זוכרת. ורואים שהקרש מניחה למטה. קרש מניחה, אי אפשר. הקרש מניחה, אחרי קרונה, אין אותה. אז אתה אומר שאם הקרש מניחה למטה זה סימן שהייתה מניחה. אבל יכול להיות שזה רק מדרבנן, מדאורייתא עדיין, אין לנו ראיה. למה? הקרש מונח זה מלפני המלכה. לא, עוד פעם, זה גם אותו ש... מסתובב, הורידו את הקרש, כנראה שמלכו. כנראה שמלכו. ולסיום, הגבי של החסם סופר, היה הדרך שבתשע בבוקר הגבאי דופק בדלת. החסם סופר דופק והגבאי מכניס את המגש. יום אחד החסם סופר לא דפק. אז הגבאי, נזכן, היה רעב. אכל את 9:30, הבין שהרב בצום. אכל את הכל. ברבע ל-10, החסם סופר דפק. מה יעשה? לא נעים. אז הוא אמר, דרבו צ'גיגס, הרב כבר אכל. אז החסם סופר חייך. הוא אמר לו, אם אכלתי או לא אכלתי, אתה יכול לעבוד עליי. אבל אם בירכתי ברכת המזון או לא, לא תוכל לסדר אותי. זה הפוך מהלכו. לברך ברכת המזון לא בירכתי. תנסה להיזכר מחר את כל אחד בוקר. אתה תזכור. אם בירכת או לא, אנחנו לא נזכור. הספר היה הפוך. טוב. אומרת הגמרא. נגד אבו יוכל שאוכל לאבו משרו כקו תכלויץ. ואין אתם יכולים לעוד פעם אחרת. כי נגד אבו יוכל שאוכל לאבו משרו כקו תכלויץ. ואין אתם צריכים לאבו משרו כקה, בלי חליצה, תכלת, אני צריך לו עוד פעם אחרת, כאילו יוסף מקמי דרבאמי. אבי יוסף רבאמי ברמאמל רוקקו, מקמי דתכלויץ. אומר לרבאמי, חלויץ לא משורי לו טיגרי, למה? כי חליצה כמו היה. אומר לרבי אבי מורבינים מירק, הרי צריך לו, אמר לו, כבר ירקה. או רוקקו לו, בתאירו כמה שתירוק אותו, מה הבעיה? אומר, אתה כבר לא פני חובד, אי, אמר סטיאדה בתאירו, אמר כי כמה יש אלה זה במשושה, ועושה למשבר, לא עושה לאחים, יגידו שהראשונה לא הייתה חליצה, ויתירו אותה לאחים. אומרת הגמרא ובין כסדרון, הרי יש סדר לדברים. יש קודם חליצה, אחרי זה יריקה, קריאה באמצע ובסוף. אומרת הגמרא, כסדרון לא מעכב, הסדר לא מעכב. אומרת הגמרא, הוא סובר דיכוי כמתחילי, הוא חשב שהוא סתם אומר לו נופק גג ואשכח, לטניה, בין שאיגדים חליצה לרכב, בין שאיגדים רכב לחליצה, מה שעושה עושה, בדיעבד, הסדר לא מעכב. אומרת הגמרא, לוי נופק, סיפור, רציתם סיפור, יש סיפור. לוי נופק לקריוסי, הוא יצא לכפרים. בואי בני גידמת, מהו שתחלות? זה הסיפור שהתחלנו היום את השיעור עם הרב לרר. גידמת, אין לה מה? אין לה ידיים. אנחנו דיברנו, אין לו רגליים. כאן אנחנו מדברים, לה אין ידיים. יבוא משרוקקו דם, במקום לרוק, רוק ירקה דם. מהו?
אז הוא אמר, כתוב בדניאל, לא, שאלה שלישית, כתוב, אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת. מה זה בכלל? זה איקר כתב שאינו אמת? מה, יש דברי תורה שהם לא אמת? לא היה בביונק. עושה שואל במדרוש אומולי, ביקסי בכל צו ביד, כתוב שהיא חלצה. אז לגבי השאלה הזאת, גנבת יכולה ביד. גם תיתן לו ביס באותו הזדמנות ברגל. ובמי, ומיקסי ויום קורוי, אז היא יכולה לראות גם דם זה גם יריקה. אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת, יש כתב שאינו אמת לא יקשה. כאן בגזר דין שיש עם הישבועה. אבל כאן בגזרדין שאין לי משבועה, יש לפעמים שהקשבורך אומר בשבועה ולפעמים הקשבורך אומר שלא בשבועה, כדרב שמואל בר אבי לא משהו בר אבי אומר אבי יוגסה בינה לי בגזרדין שיש לי משהו שאין לי מזכרה השנה אמר לכם נשבעתי לבייס אלי אם מסכפר המון ותן לי בזה הפריחה עד עולם אומר אבי בזה הפריחה אני לא מתכפר אבל מתכפר הוא בדברי תורה היה אסון נורא אחד הכללות הכי גדולות שיש בתורה משהו שלא יובן, אין לזה אח וריח בכל התנך הסיפור עם בני אלי, מה היה? הם לקחו פרוטקשן, הם היו גבאים, מי שמביא כסף נכנס לרבי, מי שלא, לא נכנס לרבי. הם קיללו אותם, הם קיבלו כללה עד סוף כל הדורות, שמה? לכן אמרתי לבני אלי שימותו כולם צעירים. אומרת הגמורה, אבל אם הוא לומד תורה, אומר רבי, וזה בחור בבן חי לא מתכפר, אבל מתכפר הוא בדברי תורה. אבל יאמר, וזה בכל מן חי לא מתכפר, אבל מתכפר הוא בגמילות חסדים. אז עוד פעם, רובי אמר שמה? רבי אמר, דברי תורה, אם יושב ולומד ומציל את עצמו, אבאי אמר, זה בכל מן חי, אבל מתכפר בגמילות חסדים. אומרת לגמור, רבי ואבאי ודברי צליקו, זה שתיהם. רבי לא עוסק בתוירות, חי 40 שנים, אבאי לא עוסק בתוירות ובסחסונים, חי שירתי שנים, 60 שנה, סיפרנו שרבי צחוק כהן, הוא בבית אלי, וכל ילד שנולד עוד לפני הברי, פתח גמח. גמח להצלחתו. שניהם עצקו בזה, אבל יצחק כהן, הם מיוחסים עד השח, והשח מיוחס לעיני הכהן. מה? מה לדוניה? אצלנו גמח זה לא מוסד, גמח זה נקרא שמלווים כסף לאחרים. לא יותר רגע. טקוסקי, הגמח אומרת שאם הוא קיבל עוד 20 שנה, הוא עשה גדול מסחסון. והוא עשה גדול, רק יותר קיבל עוד 20 שנה. מה זה אומר? שצריך לעשות בגיוס חסודי. אז שאלנו כבר, קראנו שכבר בשבועים הקודמים, זה שרבי למד תורה זה לא גמילות חסדים? חיים קניבסקי למד תורה והגן על כל הדור, זה לא גמילות חסדים? גמילות חסדים זה מי שסוחב ספסלים לשם המוח. זה שהגן על כל הדור זה דברים שמימים. שמונים שנה לא היה פה שום פיקוע, ופתאום את במשמתה באותו שבוע. זה שמימי או זה ארצי? זה שמימי או ארצי? בדיוק זה שמימי. זה שמימי. לא. זה דילים בינו לבין הקיבו הקודש ברוך הוא. לא. לבוא לעזור, הכוונה שהוא צריך חולצה, שהוא צריך לסנדוויץ'. בוא נחמניות. ואין לו. אני לא יודע, אצל היה פעם אספה שאספו כסף לבית חולים בווילה. והחפץ חיים היה שם. קם איזה ליברמן אחד ואמר, מה האישי ממן הזה הוא נותן? אז החפץ חיים כעס, לא כעס, זה ממר. הוא נותן שלא חוסכים עוד 10 מיטות. כן, מוישה. הפעיה, הפעיה בתורה וגמילות חסדים. כן. תמיד? הכלל הוא באמת כזה. תורה היא מעל הכל. אבל אם בא בן אדם ואומר לך, תעזור לי, ואתה אומר, אני לומד תורה, אז אתה שואל דבופלי. כי כל התורה מלמדת אותנו לעזור. הכלל הוא, אם אי אפשר לעשות על ידי אחרים, אין מישהו אחר. אז תעשה. אם יש מישהו אחר שמוכן לסחוב את הספסלים לשם המכון, ואתה יכול ללמוד, אז שב ותלמד. אל תחפש מצוות. אבל אם אין מישהו אחר, אתה מחויב. אומרת הגמרא. אומרת הגמרא. רבותיי, קודם אנחנו בפיגור, רבותיי. תנו רבנן. רבותיי, כל רבי משפחה אחת הייתה בירושלים, שהיו מתים כבן 18 ובאו ויודעו להלוך בן זכאי. אומר להם שם משפחת אילתים שנאמר, לכל מרבית ביתך ימותו אנשים, לכו ועסקו בתורה ותחיו. הלכו ועסקו בתורה וחיו, והיו קוראים אותם משפחת יוחנן על שמו. היו כולם, כי הוא נתן להם את העיצה לעסוק בתורה. עומר שמואל ברוניה. אומרת כמו עומר שמואל ברוניה, עומר רב. הנה לגזר דין של ציבור. הגאון מבילה התייחס לביטול תורה כחייבי קרן, עד כדי כך. לפני מותו הוא בחר 5 דקות בחיים,
גם החובץ חיים יש סיפור כזה, שמעו אותו בעליית הגג, ישראל מאיר, מה תגיד על חובץ טבת שהתבזבז לך 5 דקות? אז הוא אומר לעצמו, רגע, אתה חי או מאיר? אתה חי. אז תגביר את חשק לימוד התורה, ותגביר באיכות, ממילא יחפר לך על הכבוד. 5 דקות, אומרת הגמרא. אומר, שוב אמרו לי אומרה, מילה לי קצת, אין של ציבור שלו, אינו נכתב, אינו נכתב, וקציעה, כרחז המעלית, ובתה ולחמורית, נכתב המונה, אלא מנהל שאפילו נכתב, מתקרע שנאמר, מי כאשר אלוקנו בכל קוראינו אליו, וקציב דרשו השם בהימצאו, אומרת הגמרא, שמה כל זמן, לא קשה, או במה ביוחיד, אבל לא בציבור. הציבור, תפילה של ציבור תמיד יכולה לבטל כל גזר דין, אבל תפילה של יוחיד לא. אומרת הגמרא, ויוחיד אימס, אומר, אנחנו נאמר, אמרו, אלו 10 ימים שמראשון עלי בכיפורים. יחיד אימס, אומר, אלו 10 ימים שמראשון עלי בכיפורים. אומרת הגמרא, שאומר, אבו ידי שמואל, יבוא משהו רק דם תחלו, כפי שיש שם דם ולא צריך לראות. משהו רק יש שם. מית מית. יוחיד אי, דם היוצא מפי ומפי עמד תמק. תלמוד לא מהר, זוי וטומי. אין דם היוצא מפי ומן העם וטומי, אין אותו. אומרת הגמרא, אז מה אנחנו רואים שמה? למה אתה לא אומר שלא יכול להיות בלי צחצוחי רוק ורוק ובדי מטמא? אומרת הגמרא, לא יקרה שכאן במויצצת, אם היא מוצצת לדם בתוך הפה, אז יש גם רוק. כאן בדם שוטט, סתם, יש לה פצע בפה, ויורד דם, ואת זה יורקת. אומרת הגמרא, אחרי שנך לה, כמענו אחרי שאומר רב יהודה אמרם, זו דבר המאיר, שהוא סובר שמה? זו דבר המאיר שסובר שמה? שמן הרבון על מילה, מועילה החליצה של הקטן לפסול את האיברה. אבל יכול להיות חליצה שקורת מכלום, היא כלום. קטנה שחולץ אומרת כמו רבי דומר רב, זאת דבר אמר, דומר, איש לא סובר פעם שלו. כשני, אומר, כן, עוד פעם, קטנה שחולץ אומר רב יהודה, זאת דבר רבי, אב דומר, שמה איש לא סובר, כשני של איש. אבל חכמים אומרים, איש לא סובר פעם שלו, בן גדול ובן קטנו. אומר את הגמר, מה רב יויסי, מה חכמים רב יויסי? לרבחים ורבשים ורבי יסי, פוס אחד במה, המתפלל צריך שייתן עיניו למטה. כתוב פה סבור סוג אחד, כתוב הלכה אחת שהמתפלל צריך שייתן עיניו למטה, שנאמר והיו עיניים ולבי שם כל הימים. וחנומה שייתן למעלה, למעלה יש כזה את כל 10 השבטים, נכון? לרביאקר, יש למעלה, הוא מסתכל למעלה. אומרת הגמרא, שנאמר ניסה לבבין לו כפיים, עד אוכל ואוכל סבב שם רבי יסי לגביו. אומר לו, ומה יסי? הוא אומר לו, בתפילה. אומר לו, כך אומר, מספר לצורך שייתן עיניו למטו, וליבוי למעלו, כדי שיסכם יש להם איתו. מצד אחד הוא צריך לנהל ענווה, להבין שהוא עפר באפר כלפי הקודש ברוך הוא, ומצד שני הוא מייחל אל השם. עד אוכי, עושה רבי, אינו דעה וכלילי, אומרת כמו עד אוכי ואוכי, עושה רבי למטיבתי. רבי הגיע, ואינו דעה וכלילי, אז ידותי, הם היו כלילים, הם לא היו כבידים. אז הם טסו למקום, רב חייא ורב שמעון ורבי. אבל רבי שמואל ורבי יוסי, אגב יוקלו, היה יותר בעל ממדים. אבי מפסר ואוזי, הוא בקושי עבר בין הקהל. הוא אמר לי, אבדון, מי זה שמפסע על ראש הקודש? מי זה שפוסע על אנשים? כבר יושבים. אז הוא אמר לו, אני שמואל ורבי יוסי, שבאתי ללמוד תורה מרבי. הוא אמר להם, אחי, אתה הגון ללמוד תורה מרבי. מי אתה שאתה תלמד מרבי? כלומר, הוא כעס עליו, למה הוא מאחר? הרבי כבר יושב. הוא אמר להם, אחי, משה היה הגון ללמוד תורה מפי הגבורה. הוא אמר להם, אתה משה? הוא אמר להם, אחי, רבך אלוקים הוא? אומר רבי יוסי, שקלי רבי למטרפיק. רבי קיבל עונש, למה? כי רבי היה צריך למחות בעניין. זאת אומרת שהוא שתק, מקום עליה, מה הוא כבר קיבל את העונש? שהוא אמר לו רבך, הוא לא אמר רבי. עד לאוכי ואוכי יוסי יבוא מלכבי לרבי. הגיע יבמה לרבי. פעם הלימוד לא היה לומדים מתוך הדף, אלא לומדים מתוך הפרקטיקה. הגיע יבמה, אומר לרבי לאבדון, רבי אמר לאבדון, פוק בתקול, איך תראה אם היא כבר גדולה, שאפשר לעשות במה חליצה. לבוסר דנופק, אומר לרבי שמואל, מיד רבי שמואל אמר, כך אומר האבא, מי? רבי יוסי, איש כתוב בפרשה, אבל אישה בן גדולה, בן קטנה, לא צריך להיות בוגרת. אומר לך, אמר לו, תחזור בחזרה, לא צריך, אתה לא צריך לבדוק. כבר הורה זקן מזה רבי יוסי, שאפילו אם אמר, חולצת. כלומר, אבצה אבדון ועושה. עכשיו אבדון חוזר למשמרת, חוזר. אומר לרבי שמואל, מי שצורך לעם קודש, איפסה, על ראש העם קודש, מי שאין זו לעם קודש, הכי חבזה, מי יתיר לך לה? עכשיו רבי שמואל עונה לו, מי יתיר לך לפצוע על ראשי עם קודש? אומר לרבי לאבדון, קום בדוכתה, תעמוד, תונה. זאת אומרת, אל תזוז. למה? כי רבי שמואל אמר לו, אל תפסה, ורבי שמואל היה ענק שבענקים. תונה. הוא זלזל ברבי שמואל. באותה שעה מצטרע אבדון, היה לו צרת. למה? כי הוא דיבר לשון הרע על רבי שמואל, שאמר לו, אל תפסיע על ראשי עם קודש. תראו מה זה אדם גדול. אדם גדול לפגוע באדם גדול זה לא צחוק.
ותבו שני בניו ומיינו שני קלותיו. אומרת הגמרא על הרב יצחק בן בורי חכמוני, הקדוש ברוך הוא עשה איתו חסד עם העבדות, שמה דקסקו אל עבדות בעלמי, שהוא גמר איתו את החשבון בעולם הזה. איזה דבר? שרד, שני בנים מתו, שתי קלות מיינו. זאת אומרת, לא סתם מתו, אלא אפילו לא היה מתו בני ילדים, זה היה כמובן, לא היה זכר. והוא יצא, היצא מזול. למה? כי לשלם באוילומה על הפגיעה הזאת ברבי ישמעאל, להגיד לו למה אתה מפסיד על ראשי עם קודש שזה לא במקומה, היה יותר יקר. אז כמה טוב שאדם לא ישלם, לא בעולם הזה, לא בעולם הזה. לא סיימנו, מה הסיום? הנה, סיימנו על הטוב. ועל הצעיר, לא מה, במי? כן? עומר אמר מדור של רבי נלמוד תנו חולצת בפעוטו עומר עד שתגיע לעונת הנדרים ואין לך את עד שתביא שתי שערות.